שלום לכל הצופים. היום ברצוני לבאר את אחד התעלומות היותר גדולות של חג החנוכה. סיבת משחק הסביבון. עבור לבאר את פשר המשחק הזה, עלינו להקדים ולומר שכידוע, החגים במהלך השנה מורכבים משתי חלקים. החגים מדאורייתא והחגים מדרבנן. חגים מדאורייתא מצאנו פסח, שבועות, סוכות וכולי. בשונה מהחגים מדרבנן, שהם שתיים, חנוכה ופורים. כשאנחנו באים לדבר על החגים מדרבנן, חנוכה ופורים, מצאנו ששתיהם מבוססים על אותו רעיון. חג לזכר ההמשך הקיום שלנו אחרי שאומות מסוימות ניסו להכחיד אותנו, או מבחינה רוחנית או מבחינה פיזית. אמנם, כידוע, שבפורים המצווה שלנו זה לאכול ולהרבות בשתייה וכולי, בשונה מחנוכה שלא מצאנו לזה שום זכר. החילוק ידוע. פורים, מה ש... האויבים שלנו ניסו לעשות לנו, זה היה להשמיד אותנו פיזית. ולכן, כנגד הרצון שלהם, אנחנו חוגגים את המשך קיומנו הפיזי. המסומן על ידי אכילה ושתייה. בשונה מחנוכה, שלא מצאנו שום זכר לחיסרון באוכל ושתייה, היות ואנחנו חוגגים את הרצון של האומות להכחיד אותנו מבחינה רוחנית. וזה שהם לא הצליחו להכחיד אותנו, אנחנו חוגגים לא על ידי אוכל ושתייה, אלא על ידי דברים רוחניים שלא קשורים. ולכן אין שום זכר לאוכל ושתייה. אמנם כשאנחנו מגיעים לסמן ולדבר על מקור ההשפעה, מאיפה הכל התחיל, מצאנו עוד חילוק בין פורים לחנוכה. פורים, עוד פעם, כמו שציינו, היות והגיעו להשמיד אותנו, היהודים התפללו ובכו, וכביכול היה מוצדק והגיע להם שהקדוש ברוך הוא יציל אותם. ולכן הזוהר מבאר את הנס של פורים בתור שהנס התחיל מלמטה, היה מגיע ליהודים. הם עשו את מה שנדרש, הקדוש ברוך הוא אמר, אתם עושים מה שאתם צריכים, אני אעזור לכם. אנחנו רואים דוגמה לרעיון הזה במשחק הרעשן של פורים, שאנחנו מסובבים אותו מלמטה, ואז הוא מסתובב למעלה. זה הרעיון שהקדוש ברוך הוא אומר, עשיתם את מה שנדרש, מגיע לכם. בחנוכה, עם ישראל לא עשו צעד של אחורה עוזר להם. הם לא התפללו, הם לא יצאו למלחמה עם המספרים הנדרשים, הם יצאו מעטים נגד רבים. מה פשר הדבר הזה? לכאורה זה צעד מתאבד. ולכן, כביכול, לא היה מגיע להם, לא היה משהו ש... טוב, עשיתם את מה שנדרש, אני אעזור לכם. חג חנוכה מסמן לנו כשבאנם נמצא בזמנים שאין לו מה לעשות, ואומרים ידיים, הקדוש ברוך הוא אומר, אל תדאגו, אני מסורב אתכם מלמעלה. זה משחק הסביבון. ולכן כמובן, אם מי שרוצה לחגור אותו ולשחק כמו שצריך, אין לסובב מלמטה, כי הנס התחיל מלמעלה. חנוכה שמח לכולם.